מה קורה חברים? כאן עידו. היום אני עושה את הסרטון הראשון שלי בהיסטוריה. מאחל לי בהצלחה. לפני שמתחילים, בבקשה תשימו סאב ולייק, זה מאוד יעזור. היום אנחנו נעשה את האתגר, אני לא יודע איך קוראים לו. בקיצור, נתחיל, אני אסביר לכם תוך כדי. אז האתגר הוא בעצם, נגיד יוצא לי, אני פותח תיבה, יוצא לי SMG, אז אני יכול בכל המשחק להשתמש רק ב-SMG. יצא לי בתיבה הראשונה שאני פותח שוטגן, מותר לי להשתמש בכל המשחק רק בשוטגנים. זה לא, אסור לי להשתמש גם בחרבות שיש, כי זה יכול להוריד דמג'. את המסכת אש מותר לי רק להשתמש בדברים לשילדים ולמובמנט. אז יאללה, בואו נתחיל. הנה חזרתי. יאללה, בואו, תשדרו לי איפה לנחות, תשדרו לי. אתם משדרים לי לוסט לייק. יאללה, בואו ננחת בלוסט לייק. מקווה שמאוד תאהבו את הסרטון הזה, ויאללה, בהצלחה לכולנו. נראה לי נחתתי מה זה גרוע הפעם, שלא נחתתי ממוצע מינוס, לא יודע, תגיבו בתגובות מה אתם חושבים. וואי וואי, נוחתים פה יחסית הרבה אנשים. יאללה, למצוא תיבה, למצוא תיבה, למצוא תיבה. יואו, איפה תיבה? איפה יש פה תיבה? היי מיליז. פה יש מדרגות, מה? מה יצא לי? אני יכול להשתמש מעכשיו רק ב-SMG'ים. איפה בן אדם? לא, זה בבניין שני. טוב, אני עף מפה. כן, אני שחקן לא הכי טוב, אני אגיד לכם את האמת. נגיד לדעתי, סתם נגיד סייקניק וסרבי הם טובים ממש לדעתי. שתבינו את הרמה שלי, תחליטו בתגובות מה הרמה שלי. יאללה, עוד בינתיים הולך פה קרבות אימים. אגב, אני רק רוצה להגיד, אומייגאד, וואי, התבלבלתי אותי, אבל לקחתי לוט שהוא לא SMG. איזה פגר אני באמא שלי. לא. יאללה, בוא נעשה את זה. אני מאמין. יש פה בן אדם. הנה, נגיד, בזה מותר לי להשתמש, כי זה גם SMG. הנה, זה אסור לי. לא נורא, הבאתם את האתגר נראה לי. לדעתי זה עומד להיות ממש... אומייגאד, רגע. יש פה. לדעתי זה עומד להיות ממש קשה בלי שוטגן, כי זה די הנשק המרכזי בכל המשחק. היה פה. אני מדמיין? לא נראה לי. אז כן, אם אתם רוצים תנסו את האתגר הזה בעצמכם. יאללה, בוא נעלה על האופנוע. לנסוע לכיוון... יאללה, בוא נתחיל ללכת לכיוון הקילים. כיוון היריות. שיהיה קצת מעניין. אתם יודעים. הנה. פה יש... למה בניתי פה? אני לא יודע. איפה הם? יאו הרדים, נדעים. יואו, איזה גרוע, אני באמא שלי, יואו, שיט, לא התחממתי, נכון. היי, גודזילה הזדמנה לרחוק מדי, פאק. הנה הוא. אתם רואים איזה קשה. איזה גמגום באמא שלי. איזה קשה זה. כאילו, אתה לא יכול לראות עם שוטגן. אתה לא יכול לעשות כל כך הרבה דמג' במכה. כאילו, עוד שנייה הרג אותי.
שאתם מבינים כמה זה קשה, תנסו בעצמכם, אני לא משקר. היי! יואו, מתי. האמת, יש לי לוט ממש טוב יחסית ל-SMG. היי, גודזילה הזדמנה. איפה היא? בא לי לראות אותה, בוא נראה אותה ביחד. איפה את גודזילי? חברים, אתם רואים אותה? כי אני לא רואה... אני עיוור או מה? אני לא יכול לראות אותה במרחק הזה? רגע, אני אעלה עוד קצת. רגע, גודזילה שם בכלל. רגע. יואו, איזה... מה אני... היי! מישהו ירה עליי. אני אוכל להישבע. היי! חברים, אל תשפטו אותי על הרמה שלי. אני מבקש, בבקשה. אל תשפטו אותי, אני לא שחקן פורטנייט כזה ותיק. היא שמה. למה אני לא... תגידו, יש הגבלה לראיית הגודזילה, כי אני פשוט לא רואה אותה, והיא בכיוון הזה. טוב, לא נורא. האמת, בינתיים משחק אחלה. חייב להגיד לכם. נראה לי, אבל אתם לא רוצים סתם לראות אותי עכשיו אוסף לוט שעה, אז אני אלך למקום אחר. עם יותר... רגע. ביג. אתם בטח שואלים איך ראיתי את זה. אתם יכולים לחזור אחורה ולראות שכאילו היה פה את הביג ושכחתי ממנו. מה אני צריך את העניין הזה בכלל? אני כבר ארצה. התפללו בשבילי שיש לי כזה חונית. איפה היא? היא שם. מה זה הלוט הזה? חברים, דקה, יש לי איזה בעיה פה. יאללה, חזרתי חברים. הרגות הגודזילה? יואו, משגע אותי, למה אני לא רואה אותה? כאילו היא שם, היא לא כזה רחוקה עם הגודל שלה. הנה, רגע, אני יכול לפגוע במוניטי. טוב, אי אפשר לפגוע בגודזילה. אחלה שאלה. איפה גודזילה? וואו. היא 1000 מטר מפה, ותראו את הגודל שלה, כאילו זה כזה עצוב באמא שלי. טוב, אני אסע למקומות שיש בהם אנשים, אני מקבל פחות. וואי, רק דיברתי באמא שלי. איפה הוא? אוקיי, וואו, זה היה רגע מוזר. מה זה היה? נודר לה... מה? לא, באמת, המסך שלי פתאום ראה את זה, מה זה מוזר? יאללה, בוא ניסע. גודזילה שואגת שם. זה עוד בן אדם? כן. זה בוטים באמא שלי. כולם בוטים. 5 האחרונים הם, לא יודע, איזה מונגרל ופיטר בוט, אני יודע. כאילו, אני בטוח קצת מגזים, אבל עדיין הם, כאילו, תמיד 5 האחרונים יורים עליי. תמיד 5 האחרונים. גודזילה מתה. כאילו, זה רק לי ככה שה5 האחרונים פשוט רואים רצח, תגידו לי, אבל תן לי. כאילו באמת אני מתעצבט. יואו, שגעת אותי, לא לי.
וואו, לא עזר. טוב, בקיצור, אין פה אף אחד. בסדר. יואו, איפה יש פה עוד אנשים? כאילו, מה? איפה? היי, יריות. אוי, טוב. בני אדם. זה אלה עם המדענים, כאלה שלא. כאילו, הם שמה, רק שהם לא בקרב, מקרב. הם יכולים, לא רוצה להתעסק, אוי לא, שיט. הנה, פה יש קרב יחסית גדול, אני רואה, שמה, ויש פה מכונים, וראיתי שם בצד ימין שלי, פה יש עוד איזה, יו, לא, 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 לא. פה, בני אדם האלה. בוא לאחד משם, אני יודע שיש. רגע, אני פוחד קצת מהצד. איזה איים של פה, נודר. יאללה, על החיים ועל המוות. אני מקווה שזה על החיים. אלוהים תהיה איתי, אלוהים. איפה הוא? הוא פה? הוא ברח. איזה שמוק. יאללה, בוא ניסע. ככה הכי ביטוח אותי. הנה. אחי, לא. מה תעשה אח שלי? מה? לא. יורים עליי מכמה כיוונים שאני מדמיין. אחי, לא, איזה גרוע אני באמא שלי אם אני מת להמתיר. אפס הזה. נודר, יואו. יאללה, נעשה עוד משחק אחרון, ויאללה די. וואי, נקווה שלא יצא לי עוד פעם איזה XMG. אז יאללה, נתראה אחרי הקאט, טוב? וחזרנו אחרי הקאט. אהבתם? אני רואה שאהבתם? כן, אני ראיתי. אתם קרצתם לי שאהבתם. אני נחת כאן, אין לי כוח לקרוא את השם המסובך הזה. וואי, אני כאילו, מה זה מקווה שמישהו בכלל הגיע לפה? אגב, מטרת הלייקים שלנו זה 10 לייקים. זה מטרה, לדעתי אפילו מוגזמת, כי זה ערוץ חדש עם 0 מנויים. כאילו, אבל בסדר, אני מאמין בעצמי שאני אוכל להגיע לזה. אני מאמין בעצמי שאני אהיה יוטיובר גדול, וכן. אגב, אם מישהו שואל את עצמו, כאילו, בין כמה אני שאני מתחיל יוטיוב, אז אני בין 12 וחצי בערך. רגע, אסור לי לקחת לוט. יואו, תאיבה. נודר, אני מת. יואו, הנה זה. למה אין פה תאיבה? אומייגאד, אני מת. יואו, מה הסיכויים? מותר לי רק שוטגנים, נודר. אתם בטח שואלים אותי למה אני כל הזמן בורח, כי יש לי מלא פאשלות. אני לא משחק כל כך הרבה זמן. אני משחק מצ'פטר 3 בערך,
שזה יחסית קצת לדעתי. אבל בסדר, לא נורא. תסתדרו, ככה אני משחק. סתם. אם יש לכם איזה הערות של איזה שיפור ולא סתם איזה טרולים, אז פשוט תגיבו לי בתגובות. שוטגן. לא נראה לי אני כל כך אצטרך אותו, אבל אני אשים בינתיים, אני אקח אותו בינתיים. אני די חושב שנדפקתי בו זמנית וגם כאילו הצלחתי בו זמנית, זה מסובך. כי כאילו שוטגן אתה מוריד איתו מלא בירייה, אבל עדיין יכולים לרסס אותך ולהרוג אותך בשנייה. אז זה כזאת, זה מוזר, זה מוזר. טוב, יואו, נראה לי ממש טוב. לא משנה, הוא לא כזה טוב. לא, יואו, זה גרוע נדיעים שלי. אחי, לא! יואו, אתם מבינים למה זה קשה? כי הוא פשוט יכול באמצע שום מקום להוציא לך איזה AR ולרסס לך את הנשמה של הנשמה. אני מת. יואו, למה אני כל פעם נופל, כאילו, משום מקום? מקית. יואו, לא עוד בן אדם עכשיו, לא. אני לא מוכן לזה. חבר שלי התקשר אליי. מה? גודזילה פעם שנייה נודר. מה הסיכויים? תגיבו לי בתגובות מה הסיכויים. כי באמת אין לי שמץ מה הסיכויים, אז תעשו לי טובה. לא, שכחתי שאין דאבל פאן באמא שלי. יואו, ולמה כל פעם אני צריך לעשות איזה משהו, יואו. אתם לא מבינים, כאילו כל פעם שאני עושה כזה קאט, אז אני עם הטלפון, ואני שוכח כל פעם לחבר אותו בטעינה. ואני לא מצליח גם. יאללה. זה אחד לכמה גודזילה מזדמנת, כי בינתיים אני אגיד לכם את האמת, כמעט כל משחק ששיחקתי מאז שיצא גודזילה, אשכרה יצא גודזילה. כאילו אין לי באמת שמץ כמה זה נדיר, אז תגידו לי, וגודזילה יזדמן לעבוד. הפעם אני מקווה שאני יוכל, הנה, לא משנה, יש ערים. היי, יורים עליי מאיפה. יו, רק לא, אני לא אפתח פה. יו, שיט. אתם מבינים? כאילו, אתה לא יכול באמת, כאילו, אשכרה. אני כאילו בא לרסס אותו עם הבניות, אבל אתה יורה, וזה אי אפשר לרסס, זה כאילו, כזה משהו, לא כזה כיפי. אתה פשוט כאילו לא יכול, נגיד סתם, נגיד יש פה בנייה, היא ממש חזקה, נגיד זה ברזל, אני לא יכול פתאום להתחיל לבן אדם לעשות לו ככה, זה בעיה. אגב, תגיבו בתגובות גם מה יותר טוב לדעתכם, השוטגן הזה, או השוטגן הזה. כאילו עם הפאמפ של עכשיו, או הדאבל בריל של עכשיו, לא יודע איך לקרוא לו בדיוק. יש לו שם, אבל לא כזה זוכר. אוני שוטגן, אני חושב. כן, אני חושב שזה השם שלו. תגידו מה אתם מעדיפים. מה זה היה עכשיו? אתם שמעתם את זה? פשוט שמעתי איזה מישהו יפן משום מקום מהפורטנייט. יאללה, בוא נעוף מפה. כן, לפחות אני בזון. הנה, שם יריות. רגע, יש פה את הדבר הזה. יואו, עסקתי את קינג גודזילה באמא שלי. זה כיף, תמיד יש שמחה כזאת שיש סקין חד... מה זה הסגול הזה? יואו, זה בסה. כאילו, אתה רוצה לקחת, אבל אתה באמצע האתגר, אז אתה לא יכול.
די מעצבן. טוב. יצא לי, כן, אני לא רוצה לדבר על זה, מה יצא לי. גודזילה עדיין לא מתה? מה? גודזילה עדיין הולכת. אוקיי, כן. עכשיו אני רוצה לנסות לירות עליה. לירות אותה. רגע, בוא נעשה את העץ. שמתם לב שהעצים מביאים ממש קצת, כאילו לעומת נגיד צ'פטר 5. כל טבע מביא לך, כל עץ מביא לך איזה 40. זה בס, אתה חייב כאילו, אין לי איך לזוז, וכל פעם שיש קרב אני לא יכול עכשיו לראות עליהם, אבל אני בדרך. זה שמעניין, שיהיה תוכן. יואו, איזה איתי אני באמא שלי. שיהיה להם לפחות משהו טוב. תודה לאל. משהו... תגידו, כאילו רוצים... רגע, לא, זה לא שוטגן טוב, למה? אבל למה? אתם לא יכולים להגיד כאילו איזה פינוק, רק שאני אצליח להגיע לזה. הנה, לפחות יש את זה. יאללה, בוא נעזוב. יש! זה נס משהו שוטגן, לא יודע. תקראו לו בתגובות איך שאתם רוצים, נס משהו שוטגן. עוד אחד. וואו, עוד שנייה הייתי קופץ, הייתי קופץ, כן. זה פדיחה אם הייתי קופץ עכשיו. למה כאילו, סתם לעשות רע, מוצא כל מיני דברים אפיקים, חוץ משוטגן. גם בקושי מצאתי שוטגן כזה, שוטגן כאילו רגיל במשחק. וגם אם אני מצאתי, או ירוק או זהו, ירוק. וכחול שכחתי את שלי. או ירוק, ובעיקר ירוק. ופעם אחת ככה, אין פה אף אחד. סתם לפני מיליון שנה עשו את זה. לא, אזון! לא, אני הולך! תשחה מהר, תשחה. לא שמתי לב. לא. אוקיי. אני בסדר. אני לא רציתי פה לצורך לכם כל הילדה קטנה, כמו שאני יודע, כאילו אני די חיקוי של אין דה גיים. בצווחות אני יכול לצורך לכם פה, אתם תחשבו שאני אין דה גיים, רק בקטן, תאמינו לי. זה יקרה כנראה מתישהו, בלי שאני שם לב. אין צווח כמו אני לא יודע מה. מה קורה במשחק הזה? למה אני לא פוגש אף אחד כאילו? פוגש. אוי, לא מכירה את הרעש הזה באמא שלי. יואו, בדיוק באתי לבדוק מה שם, מה יש לך? נשבע לכם. ביי. ראיתם איך התעקפתי בכוונה ועדיין לא פגע בי, ראיתם את זה? אני מוכשר. כאילו בדיוק באתי לפתוח את השעון, ופתאום אני שומע יריות, ותוך שנייה באמת נבהלתי והתחלתי לבנות, שבדיוק, אפילו מה השעה, אני לא יודע. אוקיי,
עכשיו אני יודע מה השעה. ניקו. יאללה לעוף. עוף אל חתוך את השמיים. אם... שכחתי את הסקין, יו. איך קוראים לסקין? וואי, בטח כולכם עכשיו כועסים עליי. איך קוראים לסקין הזה? איך קוראים לו, נו? לא, הוא דומה לטרוויס סקוט, חיכו אותו בחינם. חרב, לא עוזר. נקרא לו סקין 99 בגלל על הגב. וואי, אני משתגע. מישהו ירה עליי? הוא כן ירה עליי, אבל... וואי, אני חייב איזה משהו ש... וואו, כאילו נחמד. יום, מכונית, סוף סוף. והיא לא בזון. טוב חברים, אני לוקח את הקטנה למרות שאסור לי, אבל לא בשביל נשק, אני רק רוצה פשוט להתקדם מהר. אני לא אביא פתאום יעשה שינק שינק. אני פשוט רק רוצה שככה. טוב 5, יום, עכשיו כל הפרואים. כמו שאמרתי, בטח אולי יש סיכויים שזה נוב שרד, כי זה קורה לפעמים שהנוב פשוט יתקמפר כל המשחק. זה או שיש אחד נוב או שכולם פרואים רצח ואני ימות. שם לא. יש! וואי, אני אחליף אותו על האוני שוטגן הזה. אמא שלי, איזה נס. אם מישהו לקח את זה, יכול להיות שלמישהו פה במשחק יש איזה שוטגן לג'נדרי. זה די מפחיד לדעת אם יש למישהו. כאילו זה מפחיד אם יש למישהו פה לג'נדרי וסתם כאילו יהרוג אותי במכה. מה טוב פרבה, אבל לא היה יריות. אוקיי, פה יש בן אדם. פה? איפה? אני כאילו ליד הבן אדם עם המדליון. הנה. לא, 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 לא. נודר באמא שלי, תעוף כבר. לא, אני מת, אני מת, אני מת, אני מת, אני מת. איזה מזל, המקום הזה הציל לי את החיים. אמרתי לכם, האחרונים פרואים כמו שאני לא יודע מה. וואו, זה בבול בזמן, מה אני רואה? שם איפשהו יש קרב, אני לא יודע מה לעשות. כן, אני שחקן גרוע. עזבו, אני שחקן לא טוב. אני אלך לשם, כי שם אין בן אדם. אבל אני אסתכל. בבקשה תגיד לי שיש פה דלק. יש, אבל לא מי ישמע. היה פה לפני שנייה אנשים. שמה יש את... לא. 3 אנשים נכונים. מה? הוא הרג אותו לא בזו. טופ 3.
הוא פה, הוא פה. יואו. לא נפלה לי אוזניה. שיט. לא יודע, אתם שומעים אותי, אבל אני לא שומע את המשחק. שיט, מה הסיכויים? שמתי אותה בחזרה. יואו. What the fuck? איזה בן אדם משוגע. אני אמות לזון, לך. יש לי 2 מדקיטים, אני מסתדר. אני אומר לכם, 5 האחרונים, מונגרל. פיטרבוט, אני יודע. אולי, שיט. אחי. זה איזה מפגר. טוב, לא נורא, כאן ייגמר הסרטון. מאוד מקווה שאהבתם ונתראה בפעם הבאה. ביי.